והתחיל כמו כל יום רגיל בסניף בנק הפועלים ברחוב יוהנה ז'בוטינסקי בבאר שבע, עד שבשעה אחת בצהריים הכל השתנה. בדיוק פניתי ימינה, ואז היו יריות. הסתכלתי לצד שמאל, ראית בן אדם עם הזקן, הוא ירה במישהו בכניסה. הוא יצא בחזרה החוצה, ואחרי שהוא יצא, נפתחה הדלת, רץ מישהו החוצה, הוא יצא אחריו, ירה בו עוד כמה כדורים, וחזר חזרה לבנק. ברגע שהוא חזר לבנק, היה שקט כמה שניות, ואחרי זה היה צרור של יריות. התחילו לראות, באו, שכבו ליד שתיים, קיבלו שתי יריות, כל אחד בגב. אחד שקיבל אחד בחזה, אחד בגב, ואחד קיבל בגב. גבר כבן 40 תושב העיר נכנס לסניף הבנק והחל לירות לכל עבר. ולא רק זה, הוא גם עשה לו וידוע ריגר. כשהוא יצא החוצה, הבן אדם, הוא ירה בו. ירה בו עוד כמה כדורים. השוטרים שהגיעו למקום הבחינו באנשים פגועים בתוך הסניף. הם נאלצו לפנות אותם החוצה כדי שמד"א יוכל לפנות אותם. החשוד התבצר במקום עם בת ערובה. יותר משעה מתחילת האירוע ולאחר שהמסע ומתן שניהלו כוחות הביטחון איתו כשל, נשמעו שוב יריות. היה שקט כמה שניות, ואז צרור, הנה יורים עוד פעם, יורים עכשיו עוד פעם. אולי ירו בו, הנה ירו בו. כנראה שירו בו. בשלב מסוים הוא החליט לפגוע בעצמו ושחרר את בת הערובה. סף המתח ירד רק כאשר כוח ימם פורץ לבנק ומחלץ בשלום את בת הערובה שמעוברת את הטיפול בבית החולים סורוקה. אחיין של בעלי זיתון מאיר עובד בנק, אני לא יודעת, הוא סגן מנהל, הוא עובד בנק, אנחנו לא יודעים עדיין, כולנו מחכים בחוץ, אמרו צריך להיכנס לזהות גופות, אני מקווה שבאמת הגופה שלו לא בתוך כל הרשימה לצערנו הרב, אני מקווה שלא. אנחנו כולם בוכים, היסטריים, לא יודעים מה קורה. שלושה גברים ואישה נרצחו באירוע הטבח הזה, שלושה נפגעי חרדה, אדם נוסף נפצע בינוני עד קשה והועבר לניתוח בבית החולים. חלק מעדי הראייה דיווחו על אדם נוסף שהיה מעורב באירוע, אך במשטרה גוברת הערכה כי מדובר באדם אחד. כי אני יודע שיש הרבה מאוד דיסאינפורמציה, חששו שמדובר באירוע פח"עי, לא. מדובר כנראה באדם שבא ועשה מעשה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד טרגי. הסיטואציה היא סיטואציה טרגית. צריך לזכור שמדובר פה באירוע קשה. שכרגע צריך לחקור אותו ולהבין מה קרה שם בפנים. מה שנראה בתחילה כניסיון שוד מזוין שהסתבך, מתברר עכשיו כמסע נקמה של לקוח מאוכזב, בעובדי הסניף וההנהלה שסרבו לאשר לו אשראי.